מה קורה חברים? אנחנו בעוד סרטון. היום אנחנו קנינו חבילות של זה. תראה לנו מה קנית. הוא קנה אלבום. אנחנו עכשיו נעשה לכם אנבוקסינג. אוקיי. יאללה, בואו נפתח. יש לנו אחד של 5, אחד 5. בואו נתחיל מה-5. נביא מגרצה עם חושך. זה? אוקיי, יצא לנו אותו. מה? רגע, תביא לי רגע. אני לא כזה מבין בזה, מה? יש לנו ריאל מדריד. יש לנו... מה זה? יש לנו את זה. ויש לנו... רגע. תביא לי. מה? יש לנו אותו 89. וואו. יש לנו אותו. פסיכי. לא יצא לך חתום? אבל תקשיב. רגע. הוא הכי נדיר. יש לנו אותו. הוא הכי נדיר. אוקיי, זה רק החבילה של 5. יאללה. בואו עכשיו נפתח את החבילה של 12. יאללה, חבילה הגדולה. אחרי זה אנחנו נראה לכם את החבילה של האלבום. רגע. אוקיי, יש לנו פה אותו. בסדר. יש לנו אותו. איפה קניתם את זה? יש לנו את זה. לא יודע מה זה. זה סמל שלו. אוקיי. רגע. רייס, אוקיי. מה? יש לנו אותו. יש לנו אותו. זה מה שיצא לי מסי. ואותו. יואו. אותו. מה זה? זה. מבליח. רגע. אוקיי. בסדר. זה? יצא לנו קלפים מטורפים. יש לנו כל הנדירים, עכשיו הוא יראה לכם. ויש לנו עוד 2. יאללה, עכשיו חברים, פותחים את האלבום. יאללה. האלבום הגדול. האלבום. יאללה. ונפתח את האלבום. אוקיי, בואו נראה מה מקבלים. זה אלבום. אוקיי. יש פה 2 חבילות וגם כזה. 2 חבילות של 12. וחבילה אחת של אלבום 3. 3. בואו נראה מה יקרה. 2. אוקיי, יצא לנו את זה. 1. אמבפה. וואו. אהלנדו. תראה להם. תראו איזה דברים מטורפים. אמבפה. אהלנד. וסתם משהו כזה מוזר. עכשיו אנחנו נעבור לחבילה של 12. יאללה, עכשיו חבילה של 12. יאללה, 12. וואו! ונדייק. מה זה הקלפים האלה? יש לי אותו גם, תראה להם. וואו, קלפים מטורפים, באמת. זה סתם. יש לנו אותו מרטינז, ברסה. מרקוס טורם, ונדייק. תראו איזה קלף של דורטמונד. וואו. אוסמן דמבלה. זה רק החבילה הראשונה. עכשיו חבילה. נעבור לחבילה השנייה והאחרונה. חבר'ה, יוצא פה דברים מטורפים, אני ממליץ לכם לקנות. אוקיי, אני רואה את קלף שחור, זה טוב. אוקיי. רייס, גם לי יצא את זה. אוקיי. ניימר ג'וניור. וואו, קלפים באמת. אני ממליץ לכם לקנות. וואו. לא יצא לנו קלף חתום או מישהו עם חולצה. רודיגר, מרקינוס, ונדייק. אוקיי. זה כל הקלפים. וואו. חבר'ה, אנחנו סיכום הכל. סיכום הקלפים הנדירים. לי יצא את כל הנדירים האלה. יש לי אותו. אותו.
זה חתום. אותו? זה חתום. אומייגאד! אמבפה זה חתום! אותו? או שזה החתימה שלה שהוא סטיד. ואותו. מה? חברים, אבא! אבא! טוב, אנחנו נקרא בסרטון הבא. יאללה ביי.